נכון שזה משמח. תודה. היום אנחנו נכין עוגיות שאפשר לעשות מהן צורות. ויוצאים מהן צורות. יוצאים מה? בואו נתחיל. יש לי כאן סוכר, חמאה, ביצה. עכשיו נשים את הסוכר. נשים את החמאה על קר. נבקש עזרה. עכשיו ביצה. וזה מערבבים. יש לי טיפ, כדאי שההכנה תהיה מאושרת. כל כך חזקה. שמים כמות המלח. אבקת אפייה. קמח, כוס מצונזר, רבע כפית סודה פתייה, חצי כפית תמצית וניל. אפשר לערבב. סוף סוף. לדוד. צריך לאכול קמח. הבצק טעים. היית הכל, אני אוכל קצת. אמור לצאת. סוף סוף מתחילים הרגע הכיף. איפה המשקפיים? אוסיף את זה קקאו. ואז יש לי שני צבעים. אסור לערבב אותם. ויש סוכריות צבעוניות. ונפפי שוקולד, קוקוס, ומלא צורות, ומרוך. ואפשר עכשיו להתחיל. את הצבע החום. צריך לקמח.
לרדת. מה זה לרדת? מה שאת עושה? כן. לרדת. לרדת, אני לא יודעת. אל תתפס לי בבקשה, אני רוצה. עכשיו רוצים צורות. סוף לצורות. כאילו זה מאוד חזק, אז זה יעשה גם בבוצק הזה. כאילו זה מאוד חזק. זה נראה כמו לב, כי זה צורה של לב. זה מדויק. תבנית, כל החלקים האלו. תראה איך קטן. רק קטן. אני מקשטת במעלה, קישוטים. איזה מושלמות וטעימות. נכון, יהיה בפנים סוכריות ושוקולד וגם קוקוס. אני פיזרתי את כל הקישוטים ואז נגמר כל הצלחות. עכשיו נכניס את העוגיות לתנור. אני אכלתי וקיבלתי צעימיק. נתראה בסרטון הבא. ביי ביי.